דחוף. כן. אז לפי מה שאנחנו רואים בהקדמה של העץ חיים, שהמרחו, דרך אגב היום זה היוצא של המרחו, רבי חיים ויטל. אז היום בלילה? אז המרחו כותב על האריזל, הוא אומר שאותו דבר מה שהרשב"י אמר על עצמו, שהוא המשך של משה רבנו, הוא אומר אותו דבר זה גם, זה האריזל. שהוא ההמשך של האריזל. כן. הוא ההמשך לו. והוא אומר שככה בכל דור ודור יש את ההתגלות הזאת של נשמת משה רבנו. כן? זה כתוב בהקדמה של עץ חיים. כולנו בעצם אנחנו ניצוץ ממשה רבנו. זה גם כן אתה יכול להגיד, אבל זה לא אותו דבר. כן. בכל אופן, ממילא זה לא קושייה, זה שיש כל מיני צדיקים שאומרים על עצמם שהם עיבור של האריזל. לא, זה שהוא אומר כן, אבל שלא יתגלה לאף אחד. בסדר, כל אחד אומר שהוא לא יתגלה לאף אחד. בברסלב גם כן אומרים שזה גלגול של האריזל ומשה רבנו, וזה רק זה, ומסתם מה שגם בלובביץ' גם כן אומרים ככה, אני לא יודע, לא בדקתי, אבל וכולי וכולי. כל אחד יגיד את זה על הרבה שלו. לא, הוא אומר על עצמו. אני בהתחלה, כשהתחלתי... לא אמרו עליו, הוא אמר על עצמו. זה חשוב לי הנקודה. בשבילי זה לא חשוב, זה אותו דבר. זה היה ההשגה שלו, מה שהשם נתן לו. אני לא... הוא שמע על הרשש, לא? מבחינתי זה לא היה עקרוני מה הוא שמע ומה היה היחס שלו לקבלת הרשש. זה לא העניין. אני בטוח שאם תחקור את זה תראה שיש עוד הרבה צדיקים אחרים שגם כן אמרו על עצמם אותו דבר. זה לא קושיה. זה שיש נשמה כזאת שהיא מתעברת בכל אחד וכל אחד מרגיש שהוא בסדר, ככה זה ככה זה טבע הדברים. אני לא מוריד בערך אף אחד בזה שאני אומר שהיה עוד התגלויות והיה עוד... להפך, אני מבחינתי ברוך הבא לכולם. כל אחד מהצדיקים האמיתיים שהוא זוכה, ברוך השם, אשריו שזכה. אתה אומר, אין הנחתום מעיד. בסדר, תשמע, זה... אני אקריא לך את הלשון שהוא אומר, זה לא... כאילו, חביבי... יש איזה רב אחד שהילל מכיר אותו, שהוא כתב קונטרס שלם על נגד ברסלב, שבתוך הקונטרס הזה אז הוא כותב שם על זה כמו שאתה אומר, אין החתום מעיד על עצתו, זה איך רבי נחמן אמר על עצמו כאלה דברים שהוא הצדיק וזה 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 וזה. אז יש איזה אחד גאון כזה שלומד במיר, שהוא ברסלבר כזה מהירושלמים, שהוא כתב קונטרס לענות על הקונטרס ההוא, כן. זה שכתב נגד ברסלב, והוא הביא בתור ראייה, הוא הביא את רבי שמעון בר יוחאי בזוהר, שבתוך הזוהר אז הוא אומר על עצמו ככה וככה. שפרקה אמרת. לא, כל מיני דברים, יש הרבה דברים שהוא אומר אתה הצדיק ואתה בזכותך לא נראתה הקשת ובזכותך זה וזה וזה, על עצמו, שבזוהר הוא כותב על עצמו. ואפילו בתורה, גם והאיש משה ענב מאוד. אז הוא אומר, אז הוא מביא גמרא שמה, שאומר שיש במקום שמכירים רב, אז הוא לא צריך להגיד על עצמו שום דבר. אבל במקום שהוא לא ידוע, אז הוא צריך להעיד על עצמו, כדי שאנשים יכירו אותו ויכבדו אותו. לא בשביל עצמו, אלא בשביל האנשים האחרים, שהם ידעו את הכבוד שצריכים לנהוג בו, בשביל לזכות אותם במצווה של לכבד תלמיד חכם. אז הוא אומר שמה למה רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הוא כל כך הרבה פעמים חוזר על זה, על אותו דבר. הוא אומר כי כל פעם לפני שהוא אומר השגה חדשה, אז הוא צריך כביכול להודיע על עצמו שהוא יכול להגיד את ההשגה הזאת, שבאותו מקום של התורה שהוא עדיין לא ידוע שהוא זכה שמה להשגה, שהוא יכול גם שמה להגיד את החידושים שלו ואת ההשגה שלו. פחות או יותר, זה הכיוון של הדברים. יש בעריכות, אבל זה הכיוון של הדברים. אז ממילא אני אומר אותו דבר גם על כל הצדיקים לאורך הדורות, כל צדיק וצדיק. יש זכות ויש מקום לכל אחד מהצדיקים
להעיד על עצמו את המקום שבו הוא לא ידוע, מה שהוא יכול לתת לעם ישראל, מה שהוא בא לגלות לעם ישראל. טוב, אבל מרגישים, אני אמנם, איך אומרים, משוחד, אבל מרגישים שרבי נחמן זה משהו פיצוץ. בסדר, אז אתה קרוב לברסלב, אז אתה מרגיש שרבי נחמן הוא פיצוץ. רואים שזה משהו... בסדר, אני לא בא להתווכח על אף אחד, אני אומר עוד פעם, כל אחד עם הרבה שלו, עם הנשמה שלו, כל אחד עם איפה שהוא קשור, וזה שכל הנשמות האלה, של כל הצדיקים בכל הדורות, היה להם את הבחינה הזאת של נשמת משה רבנו, או נשמה של האריז, או מה שאתה רוצה להגיד. אז אם הזכרנו את רבי נחמן, נגיד משהו בשמו, על ספירת העומר, כי אני, איך אומרים, מרגיש משהו הציל את החיים שלי, אז הוא אומר שבספירת העומר, כל מה שמדברים זה מעניין הספירה. כך הוא אומר, כל יום, כל הדיבורים נתפסים על העניין הספירה. הוא אומר, אם מישהו כאילו יש לו אוזניים כזה מקבליים, הוא יכול לשים לב. אז אחד הדברים שהצחיקו אותי, זה שהיום זה יום השואה והגבורה. שזה השבוע של הגבורות, אז זה קוראים לשואה והגבורה. אז ככה, הזכיר לי את העניין הזה. טוב, בעזרת השם. בכל אופן, אני אומר, בשבילנו זה לא נפקא מינה. כל הצדיקים האלה אפשר ללמוד את התורה שלהם, ורצו ללמוד את התורה שלהם. כל אחד, מה שמעלה אותו, מה שמקרב אותו להשם. ברוך השם, זה כל העניין. כל אחד לפי הנשמה שלו. שנזכה ללכת בדרכים של הצדיקים, ולזכות בעצמנו גם כן לעיבורים של כל מיני נשמות, ולגלות חידושים בתורה בעזרת השם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.